ימינו אמן ואמן. חזק וברוך דוקטור שוסיים שמשמרו בחייו. אני ביקרתי במקום שלו בדעת אפרת, ראיתי את כל מה שהוא עושה, כל מה שהוא קונה, המצרכים, משכנע אנשים שלא יפילו, בזכות הרבים תלויה בידו. אלפים אלפים הוא הציל על ידי הפעילות שלו. לא סתם מרן, האבא זכר צדיק לברכה, נתנו את כל העידוד ואת כל הכוח, לא שהוא יעזור, שימשיך עוד לעשות כהנה וכהנה, עד אריכות ימים ושנים. כבוד הגאון הרב יצחק זר, חבר בית הדין הגדול, אנחנו נמשיך מה שדיברנו שבוע שעבר. דיברנו על עשיית תה בשבת, איך עושים תה בשבת. שקיות תה זה בגדר, אולי זה קלי הבישול. ביצה זה קלי הבישול, אנחנו יודעים. שקיות תה אנחנו מחמירים, בגדר של חומרה, לכן לא מכניסים את זה בתוך כלי שני, אלא עירוי מכלי שני. מה זאת אומרת? המחם או חשמלי או מחם שנמצא על הפלטה, זה נקרא כלי ראשון. אתה פותח את הברז על המחם, המים שנכנסים לתוך הכוס, זה נקרא כלי שני. כלי שני מבשל בקלי הבישול. שאר הדברים כלי שני לא מבשל. אפילו מכלי שני המים מעלה בועות, מעלה רתיחה. כלי שני לא מבשל. כך מפורש בשולחן ערוך אצלנו בסימן שינות ח', כך מבואר ביורה דעה בסימן קופ"א, שם יותר, הבית יוסף מדגיש, אפילו מעלה בועות, כלי שני לא מבשל. אני אמרתי לכם שיש ספר של אחד עדס, שהוא כתב שכלי שני מבשל, כמו המשנה ברורה, אבל הוא טועה, זה בית יוסף מפורש. מרן מפורש כותב בית יוסף, אפילו כלי שני, אפילו מעלה בועות, לא מבשל. רק כלי הבישול. אנחנו חוששים שמעלה התה זה קלי הבישול, ולכן אנחנו מחמירים. אמרתי שבוע שעבר שקולים את עלי התה פעמיים. הפעם השנייה חום, פעם הראשונה 100 מעלות חום. פעם השנייה 140, 150 מעלות חום. עלי תה הם כלואים, אבל הם לא רואים לאכילה. מה זה יעזור אם תקלה אותם? תיקח עץ, תחתוך את העץ דק דק, תקלה את זה בתנור. תגיד, זה ראוי לאכילה? בקפה, קפה שחור, קפה נמס, זה ראוי לאכילה גם אחרי שבישלתי אותו, אחרי שקליתי אותו, גרגירי הקפה, הקפה השחור, אפשר לשים אותו בסוכר כמו שאמרתי, וזה ראוי לאכילה. עלי תה האלו, אפילו שהם כלואים, אבל כמו שהם כלואים, לא רואים לאכילה בפני עצמם, לכן אפילו בכלי שני אנחנו מחמירים. רק עירוי מכלי שני, תיקח עוד כוס ריק, תשים את השקית תה שם, את המים שנוצאים בתוך הכוס, שזה כלי שני, תערי על עלי התה. כל שכן, כלי שלישי, שזה יהיה מותר. אבל אפילו עירוי מכלי שני, אנחנו מתירים. זה לגבי השקיות תה. מותר להוציא את השקית תה מהתה. תגידו, זה נקרא בורר. עכשיו לא צריך את זה, מספיק, התה כבר נהיה חזק. אז הוא מוציא את זה, בורר, פסול מתוך אוכל, הוא זורק את זה, לא צריך את זה. אבל זה, אמרנו כבר בשירים הקודמים, מה שאמר המעריטץ, אבי יום טוב צהלון, הוא מדבר לגבי צירעה שנפלה לתוך תה, לתוך מים בשבת, והוא רוצה להוציא את הצירעה. זה אומר שאין ברירה בלח, הביא לזה מליצה. אין ברירה בלח וגם את הצירעה יש הלח. כל דבר שזה בפני עצמו ניכר כמו אגוז בתוך מים, אין בזה ברירה. אז גם כאן, השקית תה הזה, זה אין ברירה בלח. לא הפירוש שכל דבר רוטב, לח, אין בזה ברירה. לא זה הפירוש. היה ככה כמה שהבינו ככה, והיה להם קושיות. לא, הפירוש הוא דבר שהוא ניכר בפני עצמו. כמו צירעה במים, כמו אגוז במים, כמו השקית תה בתוך המים. זה דבר בפני עצמו. אין בזה ברירה, לכן מותר להוציא. גם כן, אין כאן בעיה של שריעתו זהו כיבוסו. עלי התה נמצאים מתוך מין נייר כזה, נייר משי, לכאורה שם אותו בתוך המים החמים, שריעתו זהו כיבוסו. כיבוס של בגד, תמיד אנחנו מחפשים אותו איך, אחת הצורות, לשים אותו בתוך מים. קודם כל כאן זה מתלכלך מיד, מקבל צבע אחר לגמרי, דבר ראשון. דבר שני, מרן כותב בסימן שין ב', כל הדין ששריעתו זהו כיבוסו,
זה בבגד שיש עליו לכלוך. שם אותו בתוך המים, במטרה שהשריה במים תוציא את הלכלוך, זה אסור שאותו עוזר כיבוסו. בגד דקי, אין בזה איסור ששריאתו עוזר כיבוסו. אם כי יש סתירה לזה בשולחן ערוך, בסימן שין יוטט, סעיף יוד, וכן בסימן שין למדלת לגבי דלקה בשבת, אבל האחרונים עמדו ליישב את הסתירה, יש דרכים יישוב, והמסקנה היא שרק בגד שיש עליו לכלוך, וזה אני אומר, שריאתו עוזר כיבוסו. בגד נקי לא שייך. עלי התעלום, ששם אותם בהתחלה בתוך המים, הוא נקי. כמו שהוא נקי, לא שייך בזה שריאתו עוזר כיבוסו, לכן מותר להוציא את השקית תה. זה כשעושים את התה בשקיות. כשעושים את התה בפינג'אן, מכינים את התמצית ביום שישי, מערים עליו מים חמים על התמצית, מעבבים את זה, מנחים את זה על הפלטה, או מנחים את זה בצד בשיש, כל אחד איך שהוא נוהג. מותר בשבת, לזוג קודם כל מים, ואחר כך את התמצית. זה הכי טוב ככה לעשות. מי שרוצה לעשות הפוך, קודם כל התמצית, ואחר כך המים, זה לא לך תחילה. אבל מי שעושה ככה, יש לו מה לסמוך. לא צריכים לצעוק עליו. מה הבעיה פה? כשאני לוקח את התמצית ושם בכוס, מה הכוס הזה? הוא כלי שני. נניח שהפינג'אן היה על הפלטה. נניח שהפינג'אן הזה רותח. ברגע שאני שופך מהפינג'אן לתוך כוס, הכוס נהיה כלי שני. כלי שני כבר לא מבשל. אני פותח את הברז של המים החמים, ישר על מעט התמצית תה, אז אני מבשל את התמצית. אני חוזר בחזרה לבשל. עירוי מבשל כדי קליפה. כך פוסק לנו מרן, בסימן שינות ח' סעיף י', פה אצלנו באור החיים. גם ביור הדעה, בסימן סמך ח' סעיף י', שניהם סעיף י'. פוסק לנו מרן שעירוי מבשל כדי קליפה. פה מה זה כדי קליפה? זה מים, זה רוטב. אז מבשל. אז אם אלא צריך לאסור. כך קודם התוספות במסכת שבת ודף מבית. שעירוי מבשל. כך פסק לנו מרן. אבל פה יש לנו כמה ספקות. יש לנו זה מבושל. יום שישי, כמו שאמרתי. לפי דעת הרמב״ם והרשב״ם והר"ן והרצפה, אין בישול אחר בישול, אפילו בדבר לח. אז לפי דעתם, יש כאן תמצית של תה, מבושל מאתמול, אז אפילו אם זה כלי שני, או אפילו אם זה צונן, אני פותח את המרס של מים החמים, אני חוזר בחזרה לבשל את זה. זה בישול אחר בישול בדבר לח. לפי הרמב״ם זה מותר. נכון שההלכה לא כמו הרמב״ם, כמו ראשית, תוספות, הראש ורבן יונה, כולם יודעים שבדבר לח יש בישול אחר בישול, אבל שם העירוי לא מבשל, כמו הרשב"ם, כמו הרשב"א, כמו הרעה. הם סוברים שעירוי לא מבשל. נכון שמרן פסק לא ככה, אבל חזל הצטרפו הסברות שלהם. יש עוד סברה לצרף, יש מחלוקת, רב ושמואל, הילאה גבר או תתאה גבר. תתאה זה התחתון. יש קצת תמצית של התה, שזה צונן. שפר את המים החמים, תתאה גבר. אומר הרשב"א, מה לי אם יש קצת תתאה, מה אם יש לי הרבה? תמיד אני אומר, התחתון גובר על העליון. זה חידוש, כך אומר הרשב"א. והתוספות משמע לא ככה. התורה זהב מדייק מהרמב״ם, גם כן, לא ככה. אם אתה רואה מציאות, שיש קצת למטה, שופך את המים החמים והכל נהפך כבר לדבר חם. מה אתה יכול להגיד, תתאה גבר? זה ראש בקיר, תתאה גבר? אתה רואה מציאות שזה מתחמם. הלכה לא ככה. הלכה היא לאה גבר, בחי גבנה. אבל חזה להצטרופה. יש פה סברה של הרשב"א, הרשב"א הגדול הראשוני. מרן כותב עליו בבית יוסף, בסימן קופיוד, שהוא היה אורו של עולם, לא אור העולם, אורו של עולם, כך כותב עליו מרן. זה הרשב"א. לא חזה להצטרופה, סברת הרשב"א. יש פה כמה ספקות, שמה תתאה גבר, ושמה העירוי לא מבשל, ושמה אין בישול אחר בישול. שלוש ספקות. לכן מי שעושה ככה, לא צריכים לצעוק עליו. אבל לך תחילה לא כדאי. לך תחילה קודם כל נשים את המים ואחר כך נשים את התמצית. אתה רוצה להחמיר כמו הבן איש חי בגלל צביעה במשקים? מצד שני גם שם יש לך בעיה. מה שאתה עושה יש לך בעיה. לכן תעשה הדבר הכי שזה לכל הדעות. שים את המים, לא חוששים לסברה של צביעה במשקים. אנחנו אומרים שאין צביעה במשקים. כאן הוא לא מתכוון גם לצבוע. מתכוון בשביל התה, לא מתכוון בשביל לצבוע. אז הרבה יותר קל, כותב בספר העיריים, בלעזר ממינץ, שאין צביעה במשקים. לכן למה צריך להחמיר, לחוש לדברי החולקים, כמו הבן איש חי,
ולהיכנס אחר כך לספקות שאמרתי. שימה ספק ספקה ככה בידיים, לכתחילה, לא עבדינן, ככה סתם ספק ספקה. ספק ספקה אנחנו עושים במקום צורך, כשיש צורך בדבר, או בדעבד, לא לכתחילה. לכן, כמו שאמרתי, הטוב ביותר קודם כל לשים את המים, מים החמים, ואחר כך התמצית. הסוכר לא משנה. לפני כן, אחרי כן, זה לא משנה מתי יהיה הסוכר. זה מדובר שהוא שם אתמול את המים החמים בקומקום הזה הקטן, כן, פינג'אן, וכבר התבשל מאתמול. נגמר המים, אבל זה עדיין לח. זה שמצאת רטיבות. תנסה לשפוך, אתה רואה, לא יוצא הרבה. אתה רוצה לשים מים חמים על הפינג'אן הזה, בתוך הפינג'אן הזה. מותר? כן, מותר. כי זה כבר עבר תהליך של בישול אתמול. כיוון שאתמול בערב שבת כבר הוא שפך הזה מים חמים, ועלי התה כבר קיבלו כבר את הבישול שלהם. לכן, אם נגמר המים, יוסיף מים. אין בישול אחר בישול, בדבר יבש. יש קצת לחות, ודאי. לא צריך שיהיה יבש, לשים את זה בשמש, שזה יתייבש או בתנור. מספיק שזה, אין בזה רוטב, יש בזה קצת לחלוחית, הולכים אחרי הרוב. אני אמרתי פעם, בשורים הקודמים, שכמעט כל הפוסקים, חוץ מהלבוש, כל הפוסקים האחרונים כותבים שהולכים אחרי הרוב. פוסקים של ימינו, הם הולכים להחמיר, להגיד לא, צריך שכולו יבש. ומי שיסתכל בפוסקים הקודמונים, בראשם המנחת כהן לפני 350 שנה, וכן אחריו הקודש לפני 300 שנה, הפרי מגדים, לפני 250 שנה, הרב זרע האמת, והרב החידה, והרב ארץ החיים סטעון, שם חדש, יש להקת אחרונים, נער שלום עם תורה, כולם כותבים, פתח הדביר, כולם כותבים שזה הולכים אחרי הרוב. הרב הסתמך על הפוסקים הקדמונים, שזה הפירוש בשולחן ערוך, מה שכתוב יבש ורוטב. מה עד כבן מרן יבש? פעם אחת מרן פירש את עצמו, בסימן רשנון ג' וסמך על כל המקומות, שולחים אחרי הרוב. גם האגלטל, כך פוסק, גם הרב פרנק, כך פוסק, גם הרב אויבך, כך פוסק. שלמה זלמן מדבר לגבי סופגניה, שרוצים לחמם אותה, לא דווקא בחנוכה, כן? במשך השנה אוכלים סופגניה, ויש שם בפנים ריבה. הריבה זה דבר לח. הוא שם את זה על הפלטה, מחמם את הסופגניה, מגיע להצלדת בו, וגם הריבה מתחמם. אומר מותר, למה הולכים אחרי הרוב? אז זה הרוב יבש. וכל שכן, בעלי תה האלו, שנגמר המים, יש בזה לחלוחית. ודאי שהולכים אחרי הרוב, ולכן מותר להוסיף על זה מים בשבת, כדי שיכול יהיה לו עוד מהתמצית בפינג'אן. היה חכם אחד בני ברק, עליו השלום, הוא כתב שמרן סותר את עצמו. וכל סיני, מרן כתב, שאם זה מבושל מבעוד יום, מותר להוסיף מים, אם נגמר המים, כמו שאמרתי עכשיו. ובחווה דעת, חלק ב', סימן מם דלת, משמע מהרב שלו, שאסור, אז זה סתירה ברב. אבל כוחנו צריך להגיד שמרן חזר בו, בחווה דעת. ככה, הזדרז, ככה לכתוב. חילה מקרות אותו, לא מזדרזים, ככה להשיג הגדול הדור. הרב מדבר בחווה דעת בדבר שבא התבשל מאתמול, כמו שהסברתי עכשיו. וכל סיני הרב מדבר עלי תה חדשים, שם אותם עכשיו בפינג'אן, ועכשיו בשבת רוצה לפתוח מים חמים עליהם, זה אסור. אמנם זה קלוי, מה ייתן שזה קלוי? זה ראוי לאכילה? זה כמו עץ קלוי, זה ראוי לאכילה? לכן, וזה אוסר. וחווה דעת הרב דיבר שכבר התבשלתי את זה מאתמול, כבר שפכתי על המחמים מאתמול, הרב לא חזור ולא שום דבר. ואבי עומר, בחלק י', הרב מביא את המחבר הזה, וכותב, מה, פירשת בדוריי, חזרת בי, עשת סתירה, אין שום סתירה ואין בטיח. קצת, תראה, משום הדעת, תראה, תעמוד לפי מי שנדבר, זה כתוב בירושלמי. מי שחולק על גדול, יראה כאילו בעל השמועה נגד עיניו. יחשוב שמרן נגד עיניו, ככה היה משיג ככה מהר, תתבונן, תקרא פעמיים, אפשר שאתה כותב דבר בספר, תקרא את זה פעמיים, תראה מה כתוב פה. פה מדובר בדבר שלא מבושל, בכלל לא בעל זה מים, וזה מרן עושה בכל סיני. מה שכתוב בחווה דעת, מדובר שכבר היה ביום שישי מים על זה, וזה מותר. מה זה סתירה? הרב משאש, בספרו, עליו השלום, בספרו שמש ומגן, הוא גם כן מעיר על המחבר הזה, והוא כותב, תראו, גברה רבה כמסיד, קדוש ברוך הוא וכי יביא את הקלה הצדיקים, שחב שלום יהיה טעות בחווה דעת, אין טעות, הוא לא הבין, זה. הוא הגן על הרב ככה בצורה חמה, וכמו שאמרתי, אם זה מבושל מאתמול, איך מבושל? על ידי עירוי מכלא ראשון בתוך הפינג'אן, עירוי על המים החמים, ונגמר המים, מותר להוסיף מים בשבת, כי אין בישול אחר בישול בדבר יבש. יש שלא מגישים טוב בשבת,
שכולם יהיו בריאים, אבל שלא מרגישים טוב, קצת צינון, ורוצים לשים פלח של לימון בתוך הקוסטי. אין בזה בעיה של רפואה בשבת. רפואה בשבת זה רק תרופה שרק חולים לוקחים אותה. דבר שגם הבריאים משתמשים בזה, זה לא נקרא רפואה בשבת. יש אנשים שאוהבים את הלימון בתוך התה, גם אנשים בריאים שמים פלח לימון בתוך התה ושותים. לכן מצד רפואה בשבת אין בזה בעיה. כמו למשל כדורי ויטמינים, מותר בשבת. אתה לא אמרתי שצריך, אבל מותר בשבת. וכן כדור אקמול, שזה בא לשכך כאבים. מי שקשה לו, מקום צורך, חלום, מי שיכול להתחמק, לא צריך בכלל להתרגל לכדורים, נכון? לא צריך להתרגל לכדורים. מיושר שבלי כדורים, כוס תה לבד מספיק. אבל אם מי שלא יכול, רוצה לקחת כדור אקמול, יש לו חברותה, רוצה להתרכז יותר בלימוד, אקמול בשבת, מותר לקחת. וכן מותר לקחת, כמו שאמרתי, כדורי ויטמינים, מותר בשבת. יש ויטמין חלבי, יש ויטמין בשרי, חסר לו בשר, חסר לו חלב, מותר. יש אנשים שמסכנים, עושים להם ניתוח, יש להם זונדה, משך כמה ימים או שבועות, כל אחד לפי המצב שלו, ויש להם, תראו במקום של החובה לזונדה, צבע לבן, כמו זה חלב, שם מרק, משהו אחר, כל מיני תערובות, תרכובות. אין כאן בעיה של בשר וחלב, כי זה לא ראוי לאכילה. מה עשינו בתוך הזונדה הזה? לוקחים חלב ממש בתוך הזונדה מכניסים? ודאי שלא. זה כל מיני תרופות שמעבים בתוכם, זה לא ראוי לאכילה כמות שהוא. אין איזה בעיה של בשר וחלב. לא תבשל גידים בחלב ימו, זה בחלב שראוי לאכילה, אבל לא בחלב פגום כזה. זה לא ראוי בפני עצמו. זה נכנס בתוך הדבר. טוב, בכל אופן, תרופה בשבת, רק דבר שניכר בתרופה. אדם שיש לו צרבת, אכל חמין, אשתו שמה שם הרבה שמן, לא טוב. אבל שמה, הרבה שמן. נהיה לו צרבת. התרופה שלו, שיקח מלפפון חי ויוכל. זה מעביר את הצרבת. או פלפל חי, זה מעביר את הצרבת. מותר בשבת? כן, מותר בשבת. זה לא, נכון שזה מרפא אותו, אבל זה גם בריאים אוכלים את זה. האדם בריא לא לוקח לפון ואוכל, לפעמים רוצה, או פלפל, אוכל. כל דבר שגם הבריאים עושים אותו, הם איזה תרופה בשבת. לכן, מצד בעיה של פלח הלימון בתוך התה, בזה אין בעיה. הבעיה היא בעיקר שזה בכלי שני. הרמה כותב בסימן שין יוד חט סעיף תת. כותב הרמה, מלח, אם אני שם אותו בתוך כלי שני, או תבלינים, דבר שזה חריף, תוך כלי שני, זה מבשל. אני אומר כלי שני לא מבשל. סתם, דבר רגיל. תפוח אדמה לא מבושל, בשר לא מבושל, שעות לא מבושל, תוקי שני לא מבשל, בסדר. אבל תבלינים, בדבר שזה חריף, בצירוף הכלי בצירוף הכלי שני והחריף, זה כן מבשל. יש דבר דומה לזה, ביורה דעה, בסימן סמך ת' בסעיף ת'. מרן כותב, מי שלקח בשר ומלח אותו, היום כמעט אנשים לא מולחים בבית, חבל, משתכח תורת המליחה. אפילו אברכים נותנים לוחות מליחה, מרגישים זה לא מעשי, לא מעשי. כל קונים כבר מוכן. כדאי מדי פעם שאדם יקנה עוף ככה חי, שחט אותו ויבוא לבית, יסביר לי שתוך מולחים וכל הדברים. יש כמה מיני הלכות, איך מולחים כל הדברים. בקיצור, לקחתי בשר עם המלח שלו, במקום לשטוף אותו בברז, לשים אותו בגיגית עם מים לשטוף אותו, לוקח אותו, שם אותו מים חמים כלי שני, שם אותו. שיקח צרינו בתוכו. זה אסור. הבשר הזה נאסר. למה? כי כלי שני מבליע. ברגע שיש לך חום של כלי שני וגם מלח, מלח זה דבר חריף, זה גורם שזה יבליע. לכאורה לפי זה, הוא עדין גם מפלח של לימון. פלח של לימון בתוך קוסטי כלי שני, כיוון שזה דבר חריף, אז כמו שמלח אסור, אמרתי לכם את הרמה, כמו בשר המליח שאסור, אותו דבר גם פה אצלנו, לכאורה צריכים לאסור לשים. באמת, יש פסקים שאוסרים. הרב הגאון הרב שלמה זלמן נוירבך, בשמירת שבת כלכתה, כותב, אסור לתת פלח של לימון בתוך קוסטי כלי שני. למה? זה כלי שני עדיין חם, זה דבר חריף, זה מבשל. מביא ראיה, מהרמה שהזכרתי ישב, בסימן שין יוד חט, סעיף תת. שמלח, כל דברי תבלינים, שזה דבר חריף, בצירוף הכלי שני, זה מבשל. גם הגאון, רבי חיים נאי, גם כתב ככה, שכלי שני אוסר בדבר חריף. כל דבר חריף, כל דבר כמו לימון וכדומה, כלי שני אוסר. לעומת זאת,
יש לנו בזה מחלוקת גדולה באחרונים, הגאון מליסה, ביורה דעה, בחוות דעת, הוא כותב שזה מותר. גם הגאון רבי תנאי פשיץ, בכתר ופלטי שמה, ביורה דעה, כותב שזה מותר. בספר חמודי דניאל, כותב שזה אסור. זה מערכה לקראת מערכה. הרבה אחרונים כתבו להתיר, כמו למשל העלייה הרבה, התוספת שבת. הגאון רבי עקיבא איגר, כתבו שמותר לקחת לימון בתוך כלי שני, אין בזה איסור. גם כן, הגאון החזון איש. החזון איש כותב בפורש שמותר לקחת פלח של לימון ולשים בתוך הקוסטי, אין בזה איסור. כותב בפורש שזה מותר. אז נכון שיש חמודי דניאל, יש הרב חיים נייש, אבא שלום זלמן, שהם מחמירים בזה. אבל יש לנו רוב האחרונים, שרובם ככולם מתירים. עלייה רבה, קדמון, עלייה רבה, תוספת שבת, כמו שאמרתי, גאון מליסה, ותנאי פשיץ, יש כמה פוסקים שאמרו, יש גם מדייקים ככה מפחים מגדים, לפני 300 שנה, שגם הוא כותב להתיר. לכן, המסקנה, מותר לקחת פלח לימון, ולשים בשבת, בתוך קוסטי כלי שני, אפילו הכלי שני חם, רותח הכלי שני, אפילו הכי מותר. מצד רפואה אין כאן, מצד בישול אין כאן, כי כלי שני לא מבשל, גם דבר חריף. השעות יעקב הסביר את זה יפה. מה הסברה בזה? לכאורה הסברה הקודמת שאמרתי, לפי דברי הרמה, יותר מוכחת. צריך לדעת תמיד להבין את הסברה של הפוסקים. לא להיות ככה שטחיים. פלוני אמר, פלוני אמר, תעשה חשבון, יש כאלו, ככה עושים, ככה לומדים. זה הלימוד שלהם, יש להם טבלות, טבלות. זה אמר וזה אמר, 10 נגד 11, צריך גם להבין בסברה. מצד שני, סברה לבד, זה לא, גם כן לא טוב. גם צריך לפסוק לפי פוסקים. הנה תשמעו, היום בא אליי מישהו שואל אותי שאלה. וישיבה פה בירושלים, בער התלמוד, קירי ירושלים, שם, בגאולה. בשבת, נחבא להם הגז. ואחו, קראו לו איזה גוי, ערבי, ורמזו לו. רמזו לו, הוא הביא מהרמזים, הדליק את הגז. הדליק את הגז, ונהיה חמין חם. באו הבחורים בבוקר, רצו לאכול. מה יאכלו? חלק מהרבנים אמרו להם שאסור, חלק שלחו אותם למישהו אחר. לכו, תשאלו מישהו אחר. שאלו איזה מישהו, אני לא אגיד את שמו, אבל שאלו אותו אחד שרגיל לפסוק מהשרוול. אתם יודעים מה זה, מה שרוול, כן? ככה, מספרות של הכרס. הוא אומר, אם זה היה מבושל, אז מותר לאכול. אם זה לא היה מבושל, אסור לאכול. איפה אתה מצא את הדבר הזה? סוף סוף אני עכשיו נהנה מהעשה של הגוי. הגוי הזה עכשיו חימם בשבילנו. מה, חימם בשביל עצמו? הוא אכל מהחמין? לא יודע מה אכל מהחמין. הוא עשה את זה בשבילנו, עשה את זה, הדליק את הגז, ועשה מלאכה דאורייתא. גוי שעושה מלאכה לצורך הישראל, מותר ליהנות מהמלאכה הזו? מה אכפת לי אם זה מבושל מאתמול? עכשיו, בגלל הגוי, אכלת את החמין הזה כשהוא חם, החמין. כיוון שהחמין היה חם, אני עכשיו נהנה, ממעשה הגוי הזה אני נהנה. זה אסור. אז זה לא משנה אם זה מבושל או לא מבושל. מה שאני צריך להגיד להם, תחכו שהחמין, אם זה היה מבושל, אם זה היה מבושל, או מחם מדורסאי, סתם מה זה ככה היה, אתם חכו שיתקרר החמין, תאכלו היום השבת חמין קר. לא צריך שזה יהיה ממש עם קרח ככה קר. הקר שלא יהיה הנאה של החמין, שזה חם. זה העיקר, זה מותר. והם שואלים אותנו באותו שעה מה לעשות, שנכבה הגז, אז מה היינו אומרים להם? לכו, תחפשו אשכנזי בחסיד, איתאי, זה לא משנה. תמצאו איזה אשכנזי בחור, תקראו לו שהוא יבוא איתכם לגוי, והאשכנזי יגיד לגוי, תבוא תדליק את הגז. כי לאשכנזים, צורך עונג שבת, יש לך עונג שבת יותר מהשחמין, אין אותו עונג שבת מזה, זה חמין, זה עונג שבת. לפי האשכנזים, אפילו מלאכה דאורייתא, הרמה בסימן רשע ענוו פוסק כמו ספר העיתור, כמו חכמי נבונה, כמו המאירי, כמו תשובת הר"ן, כמו רבי ישעיה הראשון, שאפילו מלאכה דאורייתא, מותר להגיד לגוי, לצורך עונג שבת. אנחנו הספרדים מחמירים, כמו דעת הרמב״ם. מרן פוסק בסימן ש"ז סעיף ה' רק מלאכה דרבנן. אבל מה אתה אומר לגוי? סליחה, אתה אומר לאשכנזי. והאשכנזי אומר את זה לגוי, לא אתה אומר לגוי. למה זה יהיה אסור? וסיפרתי פעם, שאצלנו בשבועיים דבר כזה מקרה, והתורן הלך למטה, מצא איזה אשכנזי אחד, הוא נפגע. מה, אני גושה שבת שלך אני? מה אתה רוצה ממני? נפגע. אמר אותו, תחפש איזה אמריקאי, אמריקאי לא נפגעים. תחפש, וככה היה, מצא איזה אמריקאי, בא והדליק את הגז. לא הדליק, כמובן, אמר לגוי, כן. אמר לגוי, ידי. אה? כן. לא צריך פרוטקציה, לוקח את זה לבד, הפרוטקציה.
מישהו רצה להגיד שזה כאן מצווה דרבים. הרי הרב כותב בספרו הלכות עולם, חזון עובדיה, שבכל מצווה דרבים מותר להגיד לגוי שיעשה מלאכה. סיפרתי פעם פה, שהיה בכיפור נכבה חשמל, והרב אמר להגיד לגוי, תדליק את החשמל, למה מצווה דרבים? אז מישהו יקשה, למה אני אומר צריך להגיד לאשכנזי, שאשכנזי יגיד לגוי, למה? זה מצווה דרבים, ישיבה, כמה יש שם בישיבה? 300, לא כמה, בן פורת יוסף, ישיבה ספרדית מצוינת, נו, כמה יש שם? מאות, מצווה דרבים. זה לא נכון, זה טעות. מצווה דרבים הכוונה היא, משחרר את העבד וצרף לעשרה. עשרה אחדים שיפעלו במניין, נכבה החשמל, לא יתפעלו במניין, יתפזרו, ודליקים את החשמל. מותר להגיד לגוי, תדליק את החשמל, שיתפעלו בציבור. מצווה נעשית על ידי הרבים. בלי הרבים אין את המצווה הזו. חמין, כל אחד אוכל לבד. חייבים לאכול ביחד, כל אחד ייקח צלחת, אם הוא רוצה, ייקח צלחת לחדר שלו ויוכל לבד. במקרה הרבים עושים את המצווה הזו. זה רבים שעושים אותה וכל אחד ביחיד. מה זה קשור לזה? זה לא קשור, זה טעות. מי שככה חושב, טעות. טוב, אני חוזר בחזרה לשאול. צריך לדעת גם סברה. לא, קודם כל לא לעסוק מהשבול, צריך שיהיה דבר שכתוב בפוסקים, וגם מה שכתוב בפוסקים צריך להבין את דבריהם. מה הסברה? לכאורה מה שאמרתי לפניכם, פלח לימון בתוך קוסטי, מה שאומר רב שלמה זלמן נוירבך, לכאורה הוא צודק. בצירוף המים החמים, כלי שני, ובצירוף הדבר חריף הלימון, זה מבשל. השואל יעקב מסביר את זה יפה מאוד. הוא אומר, התורה אסרה לבשל באש. התורה אסרה לבשל בתולדות האש. זה מדאורייתא, בסדר. כאן זה בכלי שני, זה נקרא תולדות האש, יחד עם הדבר החריף. דבר חריף, התורה לא אסרה לבשל בדבר חריף. לא יצויה שאדם יכול לבשל בדבר חריף, זה לא, התורה בזה לא אסרה, התורה אסרה לבשל בתולדות האור, באור, אבל לא בצירוף הדבר החריף. זה מה שמסביר. זה דבר דומה לזה לגבי מיקרוגל. שהפוסקים דנים, מי שמבשל במיקרוגל בשבת, האם הוא עובר על איסור דאורייתא, או על איסור דרבנן, או לא, בכלל לא עושה איסור. כמובן, לא נדבר על הדלקת המיקרוגל, כי יש שם מנורה, נורת בקרה. ודאי, זה חיבור הזרם, זה אני לא מדבר. באופן שגוי כנראה הדליק את המיקרוגל, פתח את הדלת, הכל, הוא לוקח את הדבר הלא מבושל, שם את זה בתוך המיקרוגל, והגוי סוגר את הדלת. המעגל חשמלי נעשה על ידי גוי. מי הניח את האוכל? היהודי. עשה שלא כהוגן. הוא עבר על איסור דאורייתא. במשכן אנחנו מצאנו בישול, בישול בגחלים, באש. איך בישלו סממנים במשכן? היה מיקרוגל? היה דברים כאלו? לא היה דברים כאלו. מה זה מיקרוגל? זה לא גחלת. אין שם משהו. אם תדליקו את המיקרוגל, שזה אין שום דבר בפנים. לא מים ולא שום מוצר. כי מה פעל אל? שום דבר זה לא יפעל. יש בפנים מים, יש בפנים דבר מאכל. אז יש התנגשות של הגלים קצרים, אלקטרומגנטיים, מתנגשים במוצר, יש חלקיקים בתוכו, זזים במהירות רבה מאוד, וככה זזים, זה מתחמם. אדם ייקח פטיש, ידפוק חזק על השולחן. ייגע בשולחן, פח, שולחן פח או משהו כזה, יראה חם. מה קרה? יש למטה אש? איך זה נהיה חם? ההקעה שמכה במהירות רבה מאוד על השולחן, שולחן פח, זה מתחמם. פני שהכל יפה לבשמים. יש גלי קול. לפני 60-70 שנה, המציאו את המיקרוגל באמריקה. בהתחלה עשו את זה על ידי גלי קול. היום עושים את זה גלים קצרים, אלקטרומגנטיים, בלי קול. יש לנו מזל. אם זה היה עם קול, היה שרים אמריקאים היה שם. כן. אז זה גלים בלי קול. אבל זה לא בישול בגחלת. אין שם גוף חימום. במשכן לא בישלו בצורה כזו. לפני 70 שנה בערך, בתחילת המדינה, הייתה בעיה בצבא. איך החיילים יאכלו תה, שתו תה, יאכלו מרק, איך בשבת? היום יש רבנות צבאית מסודרת, פחות או יותר. כלומר, צריך לפתוח את העיניים, כל חייל צריך לפתוח את העיניים. אבל בדרך כלל יש דברים מסודרים. אז זה לא היה מסודר. קום המדינה, הכל היה בלגן. ואז היו אנשים נכשלים, מבשלים בצבא, בצורך החיילים הדתיים. גם לצורך החילונים זה אסור, ואף כמנה, מה חילוני הוא לא יהודי, ישראל שחטא ישראל הוא. צערי לרב הם מבשלים. בא הגאון, הרב שלמה זלמן נוירבך, הוא היה צעיר לימים, לא יודע בן כמה, אולי 40, והוא ניגש לגאון החזון איש, ואמר לו, מצאתי פתרון לבתי החולים. מה הפתרון? בזמנו היה מזדק חשמלי
שהיה עובד על ידי אלקטרדות. היום קף חשמלי זה גוף חימום. מי שיפרק את זה, כן, תחוט, זה ברק, יודע לפרק דברים, כן? מי שיפרק את הדבר הזה, יראה בפנים יש חוט ככה דק, שזה מתאדם. זה ממש גוף חימום. מי שלוקח קף חשמלי היום ושם בתוך מים ומחמם, מבשל בשבת דאורייתא. אין ספק. מה לי בישלתי על הגז, מה לי בישלתי באש של חשמל. מה זה משנה? זה דאורייתא. אז לא היה ככה. מזג חשמלי זה היה שתי ברזלים נכנסים בתוך המים, והיה יוצר, חברים את זה לזרם, והיה יוצר התנגשות בתוך המים, אלקטרדות. זה דוחף מכאן, זה דוחף מכאן, תוך כמה דקות זה היה מתחמם ומעלה בועות. אתה רואה ממש רותח. אומר הרב אוירבך, במשכן לא בישלו על ידי אלקטרדות, בישלו על ידי אש, על ידי גחלים. בכלל לא היה מושג של אלקטרדות, זה רק נהיה בדור האחרון נהיה. אז במשכן לא היה דבר כזה, אז לא יהיה בזה בישול. אם לא יהיה בישול, יהיה מותר בצבא, ככה להגיד להם, שתבשלו במזדק חשמלי. אמר לו החזון איש, אני לא מסכים איתך. אני יודעתי שיש בזה חיוב דאורייתא. אומר הרב אוירבך, באותה שעה ילדות נזרקה בי, ואמרתי לחזון איש, חידוש כזה גדול להגיד שזה עשו דאורייתא, רק הרשב"א יכול להגיד דבר כזה. הוא אומר, ילדות נזרקה בי. זאת אומרת, הייתי צעיר לימים, הייתי... זה לא דרך ארץ, ככה דבר לחזון איש, אבל הוא מודה בעצמו, ילדות נזרקה בי, ואמרתי לחזון איש, כזה חידוש אתה רוצה להגיד, שזה איסור דאורייתא, חייב חטאת, ורק רשב"א יכול רק זה להגיד. חזון איש לא נפגע, חייך, ואמר לו לרב אוירבך, לא צריכים להיות רשב"א להגיד דבר כזה. בעיניי זה פשוט וברור, פשוט וברור שזה איסור דאורייתא. הוא מסביר שכל דבר שטמון בו, אגור בו כוח שיכול לבשל, זה בכלל בשביל שהתורה אסרה. חוץ משמש, חמה. בגמרא שבת, בדף למתת עמוד א', כתוב שמותר לבשל בחמה, ורש"י מסביר כי לאו דרך בישולו. לכן מותר לבשל בחמה. אדם ייסע לסעודיה, ייקח מים מול השמש, המים ירתחו, יעשה בזה כוסתה, מותר. בחמה מותר לבשל, לאו דרך בישול, כמו שרש"י מסביר. וחלמה ברור, חמה ברור, לא מחלפה, דלי גזורה התואה. אבל שעקים בדבר שדרך בישול, כמו מיקרוגל, כמו מזדק חשמלי, שאלקטרדות, ככה יורגלים כולם לבשל, וזה, זה תמוד בו כוח שיכול לבשל, זה יסוד, דאורייתא. רק שמש אנחנו מוציאים בכלל זה. אמר לו את זה חזון איש, כותב הרב אוירבך, קיבלתי על עצמי, יותר לא להתווכח יותר עם החזון איש. ראיתי שהוא אמר את זה בצורה תקיפה, עם חיוך, אבל בצורה תקיפה, אמרתי לעצמי, יותר אני לא מתווכח איתו. לפי החזון איש, אלקטרדות זה איסור דאורייתא. מיקרוגל זה איסור דאורייתא. הרב משה פיינשטיין, בגרות משה כותב, ויבוא יום ולא יהיה בית שלא יהיה בו מיקרוגל. זה חכם עדיף מנביא. כותב את זה לפני 50 שנה. כמה היה מיקרוגל אז? מעטים היה. אבל הוא צפה למרחוק, וזה נכון, היום באמריקה, לא יודע בארץ מה, באמריקה כמעט אין בית שאין בו מת, אין בית שאין בו מיקרוגל. כולם משתמשים בזה, גם עולה שם בזול, עולה כמה, 20 דולר, 30 דולר, זה עולה בזול שם. הוא צפה את זה לרחוק, זה דרך בישול גמורה. אדם רגיל לבשל במיקרוגל. אז נכון שאני לא מבשל בגחלים, לא מבשל באש, במשכן היה בישול בגחלים, באש. יש פוסקים שאומרים, כמה אחרונים לפני 70 שנה, 80 שנה, שחשבו להגיד שכל החשמל בשבת, תשמעו טוב, זה לא דאורייתא, זה דרבנן. אסור לפרסם את זה, שאנשים לא יחשבו להסתמך על הסברה הזו. כי הסברה הזו תחויה, היא לא נכונה בהלכה. אבל יש כמה שרצו ככה להגיד. יש בספר אוצר ישראל, מביא בשם כמה חכמים שככה היו סוברים. דרך אגב, הספר הזה אוצר ישראל, חיברו אותו כמה אנשים, תלמידי חכמים, וגם כן מדענים, פרופסורים, מדענים, דוקטורים, לא כולם היו ירא שמיים. לכן יש שם דברים לא טובים, לא לפי ההשקפה שלנו. כשאדם לוקח משהו מוצר ישראל, יבדוק טוב טוב. יש דברים, נכון, זה תלמידי חכמים. הנה כמה אחרונים, כמו הגאון ממונקאץ', כמה היה קנאי גדול הגאון ממונקאץ', עם כל זה הוא מזכיר כמה פעמים. לכן ראיתי באוצר ישראל, הוא כן מזכיר אותו, למרות שיש שם דברי כפירה, דברים לא נכונים. כנראה יש כמה מקומות שאולי אנשי מדע שם הכניסו כמה דברים. הגאון החתם סופר,
מאותה ספרה שאמרתי עכשיו, הוא רצה להתיר מטריה בשבת. למה? הוא טועה, מה זה המטריה בשבת? אוהל ערי. פותח את המטריה, זה אוהל ערי. הוא רצה להתיר. במשכן היו עושים אוהל כזה? מי הולך עם אוהל ביד שלו? לא הולך עם אוהל ביד שלהם. במשכן דבר כזה לא היה. והוא כותב שבצלו, בהונגריה, היו רבים נוהגים להקל במטריה בשבת. בא הגאון הנודע ביהודה, רבי יחזקאל לנדאו, וחלק על החתם סופר בכל תוקף. וכל האחרונים הסכימו עם הגאון הנודע ביהודה. לא לומדים מהמשכן את כל פרטי המלאכה. לומדים מהמשכן את הרעיון של המלאכה. במשכן לא היה לעטות. אז מה נגיד? רק מקוש שיש באפר יש בזה בישול. אבל אם זה בלטות לא, מה זה קשור? אתה רואה את העיקרון של המלאכה. לכן, מטריה בשבת, כולם יודעים, אסור לקחת מטריה בשבת. אפילו אם פתוח מערב שבת. וזה מונח בצד, מטריה פתוחה. ברגע שמרים את המטריה ושם את זה עליו, ועכשיו עושה אוהל בשבת, אוהל ערי בשבת. לכן זה אסור. על ידי גוי אפשר להקל. אני הייתי בברזיל, בחורף, חורף שעבר, הייתי בברזיל, והלכתי לתת שיעורים שם בשבת. כמו שאמרתי, אנחנו הולכים בדרך כלל להגיד דברים בהלכה. דרשות, לא חסר דרשנים, אבל בהלכה, וציבור צמא, שומע. אבל היה גשם שוטף, שם היה גשם חזק, יש שם הרבה עבירות, גשם יורד בעצבים, גשם יורד, חזק. בא איזה גוי אחד, זה השומר, שמו לנו שומרים, אני לא מתאים לו כלום, השומר הזה. פתאום בא השומר הזה, הקושי הזה, בא, הביא מטריה והולך איתי עם מטריה. בסדר? הלכתי, בסדר. הוא פתח את המטריה, אני לא ציוויתי אותו, הוא פתח והלך, בסדר גמור. אז הוא עושה כמו חתם סופר, הגר הזה, יש למה לסמור, כן. אבל אנחנו צריכים להחמיר בזה, ודאי. אבל אותו עיקרון, שמה אמרתי את זה? אותו עיקרון שאומרים כאן לגבי בישול בשבת, צריך שיהיה מה שהיה במשכן, גם אוהל. לכן רצו להגיד, חשמל בשבת, מנורות כאלו למשל, זה לא דאורייתא, זה דרבנן. למה? במשכן היה אש מחלה, אש שורפת. אדם מדליק נייר, אתה רואה, האש עולה, והנייר הזה נהיה אפר. האש הזו מחלה. אדם מדליק מנורה, מנורות האלה אני לא יודע, אבל יש מנורות שיש שם חוט תלת, כבר אין את זה הרבה היום. מדליקים את זה, מכבים, אף פעם לא ראינו שהחוט תלת נהיה אפר. תראו בל"ג בעומר, שעושים גלגלים בתוך המדורה, תבואו למחרת, תבואו בשעת המדורה, תזהרו, למחרת. תבואו, תראו, הרבה מהברזלים שנמצאים בתוך הגלגל נהיה אפר, הם נקרעים באמצע, ונהיה אפר נהיה. יש מחלה, יש שורפת, יש חמצן, ואז האש הולכת. מה שאין כן בחשמל, אין חמצן. זה הרעיון שלהם. הם הוציאו את החמצן, יש שם זכוכית, ואז מדליקים, זה אש גמורה. חוט הלהט הזה זה ממש אש גמורה. לכן אם יש קצר, יש שריפה, זה אש גמורה. אלא מה, זה לא אש שורפת. זה לא אש מחלה, אש עומדת. תדליק ותחווה, תדליק ותחווה, אף פעם החוט ברזל לא יהיה אפר. למה לא יהיה אפר? כי יש שם חמצן. רבותינו, לפני מאות שנים, כבר ידעו את הדבר הזה של החמצן. יש ספר, שוט הלקט, בסימן קצ"ט. הוא נשאל, מהו לבשל באש היוצאת מבין הערים? מה זה? זה הגעש, יוצא משם האש, לא בשעה שזה פורץ. שעה שפורץ, אם ילך שם, יקבור אותו שם, חס ושלום, סכנה. אחרי שהגעש נרגע קצת, אומרים שהיה פעם ברמת הגולן הרגעש, לפי האבנים שמוציאים, אבני בדלת, טוב. אחרי שנרגע קצת הרגעש, לוקח סיר דבר לא מבושל, שם את זה בלוע של הרגעש, כמה דקות, שם אש חמה שבגינום, מבשל. מותר לבשל או לא? אומר הלקט. מי זה הלקט? רבי יעקב חגיז, הוא היה לפני 380 שנה. הוא כותב בתשובה שמה, אמרו המדענים, ליצוץ מן השמש, מכה בלוע של הר געש, ומזה יוצא הבעירה. כי לא ייתכן שהבעירה תהיה למטה. מי שיראה באנציקלופדיה של אלפרין, תמונה של הר געש, מותר להסתכל בשבת באנציקלופדיה הזו, ובתמונות, כתוב שם הסברים, הרגש, מקופלוני, מותר להסתכל. אדם לא רגיל לכתוב, אתקן במקומות האלה, מה, זה כמו שתראה דיוטות, אדם מתקן? אדם לא רגיל לכתוב, אחרי מותר לקרוא, בספרים מודפסים, מותר לקרוא. יראה, ממש כמו אר של אש. מה נגיד? שהאש הייתה למטה, בתוך כדור הארץ, אומרים, היה אש למטה, אז כדור הארץ היה צריך להפך כמו תנור, צריך רותח. אלא לא, בתוך כדור הארץ, הרי איך כדור הארץ בנוי? יש בערך
שכבות של אבנים, 16 קילומטר יש, כדור הארץ. אחר כך יש את התהום, אחר כך עוד הפעם 16 קילומטר. לא מדעתי, אבל בערך, כן? מי שיחפור בירושלים, יחפור 16 קילומטר, זה הרבה. אחר כך יעבור את התהום, לא יפרוץ הלבה והתהום. עבר את זה. יעפור עוד 16 קילומטר, מאיפה יגיע למטה? למנהטן יגיע. הוא נמצא בירושלים, יגיע למטה במנהטן. זה כדור הארץ בנוי בצורה כזו. באמצע כדור הארץ, יש שם חומר בעירה. חומר בעירה זה לא אש, אין שם חמצן. מה יש חמצן בתוך כדור הארץ? בפנים, בעובי כדור הארץ. שם אין חמצן. החמצן נמצא שבני אדם נמצאים. בני אדם נמצאים פה. באלול תשכ"ט. אמריקה עשתה אפולו ועלו לירח. לא יודע אם אתם זוכרים, הצעירים עדיין לא זוכרים, כן? עלו לירח. מתי הם עלו, אם אתם זוכרים? במוצאי שבת, נכון? שבת אחרי צהריים, במנחה, הגיע הרב שרעבי להתפלל בנהר שלום. אתם יודעים, הרב שרעבי היה מקובל, מקובל אמיתי. גאון עצום. בקיא בפשט, בקיא באבי עומר, בקיא בשולחן ערוך, בש"ס, וגם בקבלה. היה גאון עצום היה. היום לצערנו הרב, לא כל מקובל הוא מקובל אמיתית. אמרתי כבר כמה פעמים, שהיום מקובל, השול מקבל, זה מקובל. אבל אז היה, הרב שרעבי היה מקובל אמיתי. שאלו אותו, כבוד הרב, היום בלילה עולים לירח, מה ימצאו שם? עשב, דשא, פרחים, שושנים, כלניות, מה ימצאו שם? שום דבר, כלום אין שם. אתם מכירים, התימנים, יש להם ככה ביטחון. ענה לו בגלל ביטחון, אין שום דבר שם. איפה הרב יודע? ואם יעלו עכשיו ויראו שיש משהו, כבודו אומר ביטחון שאין? לא, הכל כתוב בתורה, מה אתם רוצים ממני? כתוב פתח על יום הנביא, באי עלמא אילנין ותשעין. בעולם הזה יש אילנות ותשעין. שמה, בכוכבים, בירח אין שום דבר. רבותיי, ככה היה. כולם יודעים, עלו לירח, לא היה, לא תשעין, לא אילנות, לא שושנים, לא שום דבר. עפר ואבנים. כמו שאמר הרב שרעבי, אין לך מידה. לקה מידה דלא רמיזה באורייתא. כל דבר עומד אצלנו בתורה. למה אין שם תשעים ואילנות? למה רק פה? פה יש בני אדם. בני אדם צריכים חמצן. האילנות והתשעים מביאים חמצן לאדם. לכן בעולם הזה, בכדור הארץ, יש אילנות ותשעים ופרחים, מביא חמצן. בתוך כדור הארץ, בפנים עמוק עמוק, שם אין בני אדם. אולי שדים יש שם. אין שם בני אדם, לא צריכים חמצן. לא צריכים חמצן, לכן אין שם אילנות ותשעים. אומר הלקט, בתוך כדור הארץ עצמו יש חומר בעירה, אין אש. כי גם אם תדיק את האש, זה יכבה מיד. למה? כי אין שם חמצן. האש דולקת ומתפשטת על ידי החמצן. כשמגיע ללוע של הר געש, שזה קרוב לכדור הארץ של החמצן, ניצוץ מן השמש מכה בלוע של כדור הארץ ושל הר געש, ואז יוצא האש. כל אש זה יוצא מהשמש, נכון? תיקח זכוכית מגדלת, שים את זה על איזה נייר או על קש, בקיץ, לא היום, בקיץ, שמש חזקה, תראו, זה ידלק, זה אש. אז מילא, אדם שבשל בהר געש, בישול גמור מדאורייתא. כל זה כותב בישות הלקט. תראו איך היה כמו איזה מדען. ואיך נדלק בזה. ובפנים, שם אין אש. חומר בעירה, רק בחוץ יש אש. איפה הוא ידע כל זה? בפנים, למטה, למעלה, איך ידע? מה היה מדען? בתורה שלנו. יש שאנחנו נותן שכל לבני חכמים, ואז זוכים לכוון לאמת. אז וכן, האש זה רק עם החמצן. החשמל, אין לזה חמצן. בפנים, זה סגור בזכוכית. אם אין חמצן, במשכן לא היה אש כזו. לכן, כתב בספר לבושי מרדכי. כתב בספר ים הגדול של הרב טולידנו, שהיה רב ראשי תל אביב. ועוד כמה. הם כתבו שמי שמדליק חשמל בשבת, אומר זה לא יסוד דאורייתא. אמר שם, הגאון הרב שבדרון, הוא כותב קצת בלשון אחרת. הוא כותב, חוכך אני בדעתי, שמא הדלקת חשמל בשבת, אין היסוד דאורייתא. חוכך בדעתו. שוב, מותה סברה. כי במשכן היה אש מחלה, אש שורפת, ופה זה לא אש מחלה. אבל כל האחרונים, קרן הדוד סטמר, יש שם בהסכמה, יש שם בהתחלה, כותב צורה חריפה ביותר, הגאון הרגצ'ובר, כמה כתב על הדבר הזה, הגאון האחיעזר, רבי זלמן מלצר, כותב שאמר לו הגאון האחיעזר, תפרסם בשמי שחס ושלום לסמוך אפילו לסניף להקל בזה, לא לסמוך על הסברה הזו בכלל. למה? כי ברור שזה אש גמורה,
מה לי יש מחלה? מה זה יש לא מחלה? אני מדליק חשמל בשבת, אני מדליק אש בשבת. מה אכפת לי זה מחלה? תפתח את הסוכית, יהיה חמצן, אז יכול להיות שריפה, יכול להיות אש. ודאי, זה אש גמורה. למה זה יהיה מותר? ולכן כל האחרונים חלקו על הסברה הזו. אמרתי פעם פה, אתם זוכרים, שגון החייזר היה מהדר, לכתחילה לברך ברכת בורא מורה האש, על נר חשמלי, על פנס, נר חשמלי. למה? להוציא בלב הטועים, שלא יחשבו לצרף את זה לסניף. אולי, כמו הפוסקים שאומרים, שחשמל בשבת זה דרבנן, לא תצרפו את זה אפילו לסניף. חשמל בשבת זה אש גמורה, בורא מורה האש. אני לא מכיר בזה, בורא מורה האש. להלכה למעשה. כי זה נר בעששית, זה חציצה, ולא רואים כמה צבעים. בורא מורה האש, לא מאור האש. למה? כי אש שבדליקים אותה, יש בה כמה צבעים. זה אין את זה בחשמל. ולכן אנחנו לא מברכים בורא מורה האש על חשמל. מי שאין לו נר, אין לו גפרור, יש לו חשמל, לא יברך בורא מורה האש. זה לא דומה לערב שבת, שמדליקים נר חשמל, שיוצאים בזה דוחבה של נר שבת. סוף סוף, אני מדליק אש, אני מדליק אור, אני נהנה. לא משנה אם פלורסנט או מנורה רגילה, אני יוצא דוחבה ולא ערב שבת. מוצא שבת זה משהו אחר, בורא מורה האש, זה דין אחר. ולכן, זה לא... לא ממחים מה זה אנחנו. אבל הוא אמר את זה חייזר, כנראה הוראת שעה, הוא פחד שמישהו יסמוך על זה. הרב עוזיאל, הראשון לציון, בספרו המשפטי עוזיאל, כותב על זה בצורה מאוד תקיפה, שלא לצריך את זה אפילו לסניף. גם הרב ציצי ליעזר, הרב ונדיבר, גם כותב על זה, כמובן בספר מורה אור של הרב שלמה זמן אורבך, מורה אש, של שלמה זמן אורבך, גם כותב על זה. כל אחרוני זמננו, כולם דחו את הדברים האלו מכל וכל. שאין דבר כך, עוגת הבוסם, גדולי הדורות הקודמים. גם הוא כותב שזה דבר סוד דאורייתא. הרב בספרים שלו האחרונים הביא כמה סניפים, אבל זה עוד סניף אחד, בסדר. שזה כמה אחדים בקשיש, בסדר, עוד סניף אחד. אבל שתעשה מזה לבד ספק, זה קשה מאוד לסמוך על דבר כזה. לכן ההלכה לא כמו אמר שם, לא כמו ים הגדול, לא כמו לבוש מרדכי, אלא ההלכה כמו שאמרתי. חשמל בשבת זה איסור דאורייתא. דווקא מינה, אדם שרוצה להשתמש, למשל, עכשיו דיברתי על לימון, נכון? לשים פלח לימון. הוא רוצה לסחוט לימון בשבת. ואיך הוא סוחט את זה? מסחטה של חשמל, מיקסר. מחבר את זה. אוי ואבוי. ודאי שזה אסור. למה? כי המיקסר הזה, איך שאתה מדליק אותו, מחבר אותו לחשמל, נדלקת מנורה. ואפילו תגיד, שימצא מיקסר בלי מנורת בקרה. עצם חיבור לחשמל, זה יוצא כמה נוצצות של אש. כל חיבור. אפילו בטריה, טרזיסטור קטן, שעון, כל חיבור לזרם, הדלקת הזרם, כיבוי הזרם, יוצא ניצוץ קטן, פורח באוויר. אנחנו לא רואים את זה. אז יוצא ניצוץ. זה נולד. כותב הרב אורבך, מנחת שלו בסימן ת', כותב שאסור לחבר זרם בגלל שזה נולד. הוא חולק על החזון איש, שהאיסור בגלל שהוא יוצר מעגל, בונה, סותר, הוא חולק על החזון איש. אבל הוא אומר שזה אסור. סברה אחרת הוא עושה. מצד מה? מצד נולד. אסור להדליק מאוורר בשבת, למרות שאין שם מנורה בקרה. אסור להדליק מזגן בשבת, דבר על יהודי, כן? גוי מותר שידליק מאוורר בצורך גדול, צורך של חם אותו מדי, מותר להגיד לגוי. אפילו אנחנו ספרדים מותר להגיד לגוי, כי זה מלאכה דרבנן. אבל יהודי אסור, ודאי. מי יבוא להגיד שמותר ליהודי לסחוב את החוט, את הכפתור של המאוורר, או מזגן, למרות שאין שם מנורה, אפילו הכי אסור, כמו שאמרתי, כל הפעלת זרם בשבת ואסורה. חלקת יעקב, לגאון רבי יעקב רייש, היה עבדים בציריך. חלק א', כמה דברים בענייני חשמל, הוא קצת נטה להתיר, כמה דברים. חלק ג' הוא כותב, אני חוזר בי, טעיתי, אסור להתעסק בענייני חשמל בשבת. נבוא להתיר בזה, יבוא צור גם הדבר השני, וכתב, חוזר בו, כולם התחרטת באון, חזר במקום מה שהיא רצה להתיר. באמת זה ככה. צריך לזהר בדברים האלו. אם אדם לקח מסחטה של מיקסל וכדומה, הוא עובר על איסור. איסור דה רבנן. לפי החזון איש, איסור דה אורייתא הוא עובר. וכמה גדולים הסכימו מהחזון איש. יש שהסכימו לא כמו החזון איש. זה לא משנה, אבל זה אסור. בין למור, בין למור, זה אסור. כשאנחנו מתירים לסחוט לימון, אתם יודעים שלפי ההלכה, אנחנו הספרדים מתירים לסחוט לימון בשבת. מרן מפורש כותב בסימן שינקף, סעיף זין. כותב מרן לימוניש, זה לימון, מותר לסחוט אותו בשבת. אנחנו מתירים לסחוט אותו ביד, לסחוט אותו. אבל לא במיקסר, ודאי שלא. זה חשמלי, ודאי שאסור. לא רק מיקסר אסור, רבותיי.
יש מסחטה כזו, ידנית. אדם לקח את הלימון ושם מסחטה ידנית. גם כן זה אסור. זה עובדים דחון. יש היום, בלייסר, איך זה נקרא? סלייסר, שעושים מסבבים את זה, גם זה אסור בשבת. למה? זה עובדים דחון. בשמירת שבת כבחתה, מגדיר מה זה עובדים דחון, מה זה לא, מתי כן, מתי לא. יש ארבעה סכינים, אדם שם את הביצה בפנים, ומעביר את ארבעה סכינים ביחד, מכשיר כזה מיוחד, ונחתך פרוסות. זה מותר בשבת. למה? כי לפעמים עושים את זה בשולחן. אדם מביא את זה לשולחן, במקום חותך את זה, ומחלק את זה לבני הבית. שם את זה בצלחת, שם את זה. סלייסר הזה, זה, לא עושים את זה בשולחן. מי מביא שסלייסר עושה את זה בשולחן ככה, עושה את זה רסק. עושים את זה גם רסק. זה דבר שמיועד לאיסור, כמו המסחטה של הלימון. סוחטים בזה תפוזים ושקליות וכל מיני דברים. כל דבר, זה נקרא עובדים דחון. דבר שאתה יכול לעשות מזה, מלאכה, לחוץ מזה. עובדים דחון. אופניים בשבת. גם כשמנתקים את החשמל, איך זה נקרא שמתחבר לגלגל, אדם זה גם, איך? דינמו, כן? הדינמו הזה שמתחבר לגלגל, זה מסתובב בגלגל, וזה עובד, נכון? ככה זה? נו, זה עובד. זה ודאי שאסור, כי מדליק מנורה. אפילו אם ינתק את הדינמו הזה, ירים אותו, ואז הוא יכול לנסוע באופניים מהר, בלי חשמל. אפילו הכי אסור. למה זה אסור? עובדים, דחול. הרב פעלים, היה דיבור איתי, חזר בו, לא חזר בו. הוא שם רצה לאסור הרב פעלים בהתחלה בגלל גזרה שמה יהיה פיצוץ בגומי, בגומייה, ועשה אחר כך יביא משהו שנפח את זה. יבוא לתקן, תקן כלי. פעלים, היה דיבור, לא גוזרים, לא בדעתי, חזר בו, לא חזר בו. הוא שם רצה לנסוע הפעלים בהתחלה בגלל גזרה שמה יהיה פיצוץ בגומי, בגומייה, ועשה אחר כך יביא משהו שנפח את זה. יבוא לתקן, תקן כלי. פעלים, היה דיבור, לא גוזרים, לא בדעתי, חזר בו, לא חזר בו. הוא שם רצה לנסוע גזרה שמה יהיה פיצוץ בגומי, בגומייה, ועשה אחר כך יביא משהו שנפח את זה. לבוא לתקן לימון, שחות לימון למשל על תה בשבת, אנחנו מתירים שחות לימון בשבת, ביד. שחת ביד זה מותר. אבל כשלוקח את המסחטה ועושה ביד שלו, זה אסור. הרי אתם יודעים, מדאורייתא אסור לשחות זיתים וענבים. זה מדאורייתא. כי הם עשויים לסחיטה. מה עושים בענבים? יין. כל הדורות היו עושים איזה יין. זיתים, שמן. שמן זה היה משמש בדורות קודמים למהור, לבישול. לכן היו עושים מזה הרבה. אז זיתים וענבים זה אסור מדאורייתא. שאר פירות אסורים מדרבנן. ואיזה פירות שרגילים לסחוט אותם. הבן איש חי מחמיר באבטיח, שאסור לסחוט אבטיח. אבל מרן חולק עליו. עוד בכל סיני, וגם בקוט יוסף, וגם בסורים האחרונים של הרב, הרב חולק על הבן איש חי. אבטיח מותר לסחוט בשבת. לא במסחטה, מסחטה ידנית. ישים איזה משהו ביד שלו, שלא יתחלך, ביד. אבטיח, מי רגיל לסחוט אבטיח? יש אמנם איזה חנויות בודדות שסוחטים את הכל, כן? מה שאתה רוצה, יסחטו לך, בסדר. אבל רוב העולם, סוחטים אבטיח? אננס, כן. אגס, כן. תפוח עץ, כן. עושים מיץ תפוח עץ, מיץ השקלויות, מיץ תפוזים. כל המשקאות האלו הם אסורים. היה לפני 70 שנה בערך, הגאון רבי עזרא הדאיה. הוא היה אחיו של הגאון רבי עובדיה הדאיה, ראש ישיבת המקובלים, בעל ספר יזכאל עבדי. הוא שמע שמרן, רבא זכר צדיק לברכה, אמר שאסור לסחוט תפוזים ושקליות ואגסים, אסור לסחוט בשבת. לא ביד ולא במכונה, אסור, לא במסחטה הזו, אסור לסחוט. למה? זה גזרה שמה לסחוט אחר כך זיתים וענבים. הוא כעס על הרב. אבל זה לא נכון. והוא סיפר שאבא שלו, זה היה המקובל הגדול, רבי שלום הדאיה, אביו של רבי עובדיה הדאיה. והיו באים אצלו אורחים בשבת, היה לוקח תפוזים וסוחט להם. מביא להם את זה לשתות תפוזים ככה חי, מביא להם. בשבת היה עושה את זה. אז איך אתה אומר שאסור? והוא הסתבך על כף החיים. בסימן שין כף, סעיף קטן, חטא. שכף החיים מתיר. כף החיים סתם מדבריו. אבל נראה לפרש דברי כף החיים, משהו איתי לסחוט כל מיני פירות, בדברים שבשום מקום בעולם לא סוחטים אותם. כמו סברס, מי סוחט סברס? או כמו שאמרתי, אבטיח, מילון, מי סוחט אותם? אולי אנשים מיוחדים ככה, מיעוט שבמיעוט.
רוב העולם לא סוחטים. זה התכוון לכף החיים להתיר. מה שאם כן שאר פירות עומדים לסחיטה, הם אסורים מדרבנן. גזרה, תוזתים ועלבים, לא מדאורייתא, אבל אסורים לסחיטה מדרבנן. הוא צעק על הרב, הרב רבי זעדיה, הוא היה מבוגר, זקן, מרן היה צעיר, לפני 60-70 שנה. הוא צעק על הרב, מה אתה עושה אתם כאלו? הנה רבי שלום עדיה. אולי לא שמו לב, לא יודעים הלכה ממעשה. אולי היה איזה צורך גדול, מה היה אדם? לא יודעים הלכה ממעשה. אמר לה, הרב, אני לא שמח על דבר, אני רואה מה כתוב בפוסקים, אני רואה. כל האחרונים, כל הפוסקים כתבו, שאסור. בלימון, שם יש שני טעמים שמותר לסחוט לימון בשבת. בית יוסף הלוי בסימן שין קף. יש טעם אחד, שסוחטים את הלימון, לא שותים אותו בפני עצמו. מי לוקח מיץ לימון ככה לבד, שותה אותו? אולי אנשים שבודדים, דעתם אצל כל אדם. אבל בדרך כלל, מה זה לימון? סוחטים קצת לימון, ועל זה שמים את המים. עושים לימונדה. כמו שלא שותים אותו בפני עצמו, אין איסור סחיטה. איסור סחיטה נאמר בפירות, סוחטים את הפירות, המיץ כמו שהוא, תפוזים, משקליות כמו שהוא. כאן בלימון זה עם תערובת. ועוד, זה טעם ראשון. טעם שני, את הלימון בדרך כלל סוחטים מתוך מים. לא בפני עצמו. ולכן מותר לסחוט לימון בשבת. כל הפירות, שקלויות, זיתים, ענבים, סוחטים אותם בפני עצמם. ולימון, בתוך מים סוחטים אותם. יש שני טעמים שהביאה בית יוסף. לפי הטעם השני, יוצא עכשיו, אם אני סוחט לימון לבד, יהיה אסור. עושה לימונדה. סוחט לימון לבד, ועל זה המים, אסור. צריך קודם כל שיהיה המים, ואחר כך הלימון. ככה יוצא לפי הטעם השני. יש איזה אחד שהוציא לפני שנת תשנ"ח, יש הרבה שנים מאז, כן? תשנ"ח, הוציא חוברת נגד מרן, זכר צדיק לברכה, חצוף אחד, דובר אחד מאשדוד, ספרדי, וכתב בחוצפה איך הרב חלק על הבן איש חי. בן איש חי אוסר לשחות לימון בשבת, וכותב, אף על גב שמרן השולחן ערוך מתיר לשחות לימון בשבת, אבל אנחנו צריכים לנסות כמו המחמירים. חולק על מרן, בן איש חי. והרב מחזיר עטרה לישנה כמו דעת מרן השולחן ערוך שמותר. אז הוא מקשה על הרב, אתה לא יודע שיש שני טעמים בית יוסף? ולפי טעם השני, רק סחיטת לימון לתוך מים יהיה מותר, אבל לימון לפני עצמו זה יהיה אסור. אז איך הרב יתיר לימון לפני עצמו? אבל אתה משיג על גדול הדור, תפתח את השולחן ערוך, לא צריך לפתוח שוטים. שולחן ערוך ונושא כלים תפתח. יש מגן אברהם, מימין, שמאל, תורי זהב. מגן אברהם, והתורי זהב, והעלייה רבה, ושרי כנסת הגדולה. עוד הקטע האחרונים מסבירים שהטעם הראשון הוא העיקר של הבית יוסף. הטעם השני, רף חדי מילתא. אז מה אתה רוצה? מה אתה מקשה על הרב? תסתכל את המגן אברהם, תראה את תורי זהב. מה הטעם הראשון? כיוון שסוחטים את הלימון לא בפני עצמו, אלא סוחטים אותו לתערובת, לכן זה מותר. הרדב"ז כותב, מעתיק אותו בית יוסף, שהיו סוחטים במצרים לימון, ממלאים מזה חביות לרוב. היו רגילים לסחוט את הלימון, אפילו אחי, לא לימון לפני עצמו, אלא עם תערובת של מים, אחר כך, לא משנה אם אחר כך מים או לפני כן מים, זה לא משנה כבר. לפי הטעם הראשון אין נפקא מינה, לפי הטעם השני יש נפקא מינה, הלכה כמו הטעם הראשון, רב חדימית אמר כתב את הטעם השני. השיבולי הלקט, רבנו ירוחם, זה ראשונים, הם העדים שככה היו עושים, סוחטים לימון ועושים מזה חביות לרוב. יש חכם אחד בבני ברק, עליו השלום, הוא כותב בספר שלו הלכה למעלה. יראה לי שזמן הזה אסור לשחות לימון בשבת. מה זה יראה לי? מרן כתב בשולחן ערוך פעם אחת ביורה דעה בסימן צדיעי סעיף גיבל או דלת, אם הוא לא זוכר, בערך, כתב פעם אחת יראה לי. קצת ענבה. מה זה יראה לי? טוב, כתב יראה לי. מה כתב? מה שמרן כתב שמותר לשחות לימון בשבת, מרן דיבר בזמנם. בזמנם היו אוכלים את הלימון הרבה, זה היה אכילה. מה, קופים? לא יודע למה, אבל ככה. היו אוכלים את הלימון הרבה, היו אוכלים. היו עושים מזה מעט לסחיטה. כיוון שמעט לסחיטה, לכן היה מותר לשחוט לימון בשבת. אבל היום בזמן הזה, עושים מזה הרבה. מה זה, עושים לימונדה, מיץ לימון, עושים סלט, סוחטים מזה הרבה. לכן היום, גם בדעת מרן זה אסור. זה כותב בספר הזה שאמרתי לכם בבני ברק. אני תמה עליו. אם היו אוכלים מזה הרבה, מדוע ולמה כתב המריקש וכן הלקט, רבי יעקב קסטרו, היה תלמידו של מרן הבית יוסף. כמה עשרות שנים אחרי זה היה רבי יעקב חגיז, הלקט. והעתיקו אותם, כמה אחרונים העתיקו אותם. שמברכים על לימון,
שהכל נהיה בדברו. אם זה חמוץ לגמרי, הוא שותה את זה בשביל הגרון, בכלל לא יברך. מה, אדם נהנה מזה? הוא עושה ככה, תתנו לי תינוק, תתנו לו קצת לימון, תראו איך איזה פצוף שיעשה. זה לא, בכלל לא מבחים על זה, על הלימון. אבל אני קצת מתוק, יש בזה קצת מתיקות, הוא אוהב את הלימון הזה, מבחים על זה, מה מבחים על זה? שהכל נהיה בדברו. לפי אותו מחבר, הוא אומר, היו בזמנם אוכלים מזה הרבה מהלימון. כולם אוכלים לימון, רק מיעוט היו סוחטים. אז למה הם אוכלים על זה שהכל? תווך על זה בורא פרי העץ, אוכלים הרבה. הריקה שהיה בדורו שהיה בית יוסף, תלמידו של בית יוסף הוא היה. והוא כותב שווה חזה שקרינה את דורו. וכן הלקט שהיה אחריו, כן, כותב ככה. לכן משהו ממציא חידוק. אדם, כותב הלכה, אתה מציא מהראש שלך איזה חידוק, על מה אתה מתבסס? מה? שם היו אוכלים רבה, מי אמר לך? באת בגלגוש לפני 450 שנה? אתה יודע מה היה, מה היה בזמנה, מה עכשיו? לא מובן, איך אדם ככה יכול למציא ככה מהראש שלו סברה ולעסוק הלכה לפי דבר הזה? לכן ההלכה למעשה, מותר לשחות לימון בשבת. האשכנזים מחמירים בזה. המשנה ברורה וחיי אדם שניהם מחמירים. שהאשכנזי יבוא לספרדי והוא יעשה אותה לימון בסלט, כי לפי הספרדים זה מותר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.